התחלנו בערכים הדלקת הנרות. טוב, בשאלה א', אנחנו נראים. יש לך, עשי בית הרוזים. עוד לא גמרנו, אני חושב, את הכל, כן. כמה נרות מדליק? כמה נרות מדליק? להקשון, מדליק, אתה כמה אלה, מוסיף. יש פה סתם שאלה גדולה. עוד לפני שאנחנו מתחילים לקרוא את בפנים, צריכים להבין מדוע יש חילוקים, יש חיוב, הדקת הנר, מהדרין, למה? מה פתאום צמח פה הלכה של ועדורים וועדורים וועדורים? מדוע? מה קרה? למה יש פה מצווה יחידה שיש כל מיני כללים, אם יש, אתה רוצה את חייב אותה ככה, אתה רוצה את חייב אותה ככה, למה? מה קרה? זו שאלה גדולה מאוד, מה פתאום מצווה הזאת שונה מכל המצוות שכאן? צריך לעשות מהדרין, זאת אומרת, שיש חלוקה, אתה לא חייב יש לנו דומה קצת לזה בדאורייתא בסוכה. אתה חייב לאכול בסוכה סעודת קבע. אם אתה רוצה, אתה יכול לאכול סעודת ארעי בחוץ, אם אתה רוצה, אתה יכול להיעדר ולבוא פנימה. זה המקום היחידי שאני מצאתי דומה קצת לאכול חנוכה. אבל שם אתה... אין את הכללים בהלכה, כמה לאכול ארעי. עכשיו כתוב ככה, סעודת קבע אתה חייב לאכול בסוכה, סוכת ארעי לא חייב. יש כאלה שמקפידים אפילו על המים לאכול בסוכה, אבל זה עניין נדודד אישי. פה יש קריטניונים, יש מהדרין, יש מהדרין, יש סתירה בין האשכנזים והספרדים. יש כאן נושא עמוק שצריך להבין אותו, ואני לא יודע ברור להסביר מדוע יש הבדל בין דעות חנוכה. יש רגילים לומר כך, שמה פתאום, הם טוענים ככה, שחז"ל ראו שיש כל מיני אנשים לזכר הנס, כל אחד הדליק איך שהוא רצה, אחד הדליק ככה, אחד הדליק ככה, לא רצו לחייב את כולם להדליק אותו, נוסף השאירו את זה לפי מנהגם, היו כאלה שהדליקו כך, היו כאלה שהדליקו כך, יש מי שרוצה לומר כך, אבל זה בעיניי קצת קשה, אני אגיד לך למה. בוא ניקח את תקיעת השופר, אתה מכיר את הרבי גאון? למה? הרבי גאון בתקיעת שופר. למה? הרבי גאון בתקיעת שופר. הוא מסביר שכל התרועות כשרות. רק למה אנחנו עושים תרועות, שבורים וזה? כי היו מנהגים שונים, והוא לא רצה שיהיה פירוט, אז הוא חייב את כולם לעשות את כל המנהגים ביחד. אם נגיד שכאן כל אחד עשה מנהג לבד, ובאו חזר והתקנו שאפשר להישאר עם הפירוט, זה לא נראה קצת הגיוני, שהשאירו את הפירוט. רבי גאון אומר בהלכות שופר שכל התרועות חיברו אותם וירדו אותם, שלא יהיה פירוט. אז הכל ביחד. אז אם נגיד שהיה מנהגים שונים, היה צריך לחבר את הכל ביחד ולא להשאיר את זה. זה ידליק ככה, זה ידליק ככה. הרי במציאות מה נשאר? שבנרות חנוכה יש הבדל בין אשכנזים לספרדים. מה יותר? הספרדים מדליקים רק נר אחד, רק לאיש אחד, כמניין הימים, ואנחנו מדליקים לכל אחד ואחד. יכול להיות, אני רוצה לקשר את זה, אני עדיין לא יודע איך לקשר את זה, גם בנוסח התפילה שזה שונה. יש משהו מאוד מעניין, שאני עקבתי אחרי זה. שימו לב מה שיש דבר מאוד מעניין, בסידורים הספרדים אין מלחמות. אין מה? אין מלחמה. מלחמה? על הניסים הנפלאות ועל התשובות ועל הנחמות. אין מלחמות. אוקיי. אף פעם לא מזכירים מלחמה, רק אנחנו מזכירים מלחמה. זאת אומרת, אני מתחיל להרגיש שיש כאן משהו יותר מעניין, שזה לא סתם אנחנו שונים בהדלקת הנרות. יש איזו משמעות יותר עמוקה. כל אחד ואחד עם התפקיד האמיתי שלו בהיסטוריה.
זאת אומרת, האשכנזים כנראה יותר אינדיבידואלים. אינדיבידואלים. אוקיי. אני יכול לראות לך במה. הבית הכנסת של הספרדים, יש לך שם גם מכיפות נייר וגם רב גדול, עם הפרק והברוך. באותו בית הכנסת. אצל אשכנזים זה לא יקרה. לא מצוי. מה שלא יקרה זה לא מצוי, מאוד לא מצוי. הספרדים יותר קהילתיים, אז לכן הם, אין להם את ההרגשה שצריך כל אחד לנגנר בפני עצמו. ככה אני הייתי רוצה לומר, שיש כאן איזה משהו עמוק, שזה לא רק עניין במקרה הלכתי, אין דבר כזה, אלא יש כאן איזה משמעות יותר עמוקה. התפקיד לכל אחד, השור והחמור, אם אתה זוכר שדיברנו תמיד על השור והחמור. עוד יותר אני אגיד לך, גם הלימוד של הספרדים זה בקיאות. מה זה בקיאות? חיבור של, התחברות של כל מיני פירושים ודעות. אצל אשכנזים, כל אחד, כל פוסק, פוסק לפי הסברה שלו, לוקח את הגמרא ואת השכנור, פוסק לבד. אז אולי זה אותו דבר כאן, עם הנרות. אני חושב שפה מצאנו גם איזושהי הדגשה מעניינת. הנרות, אשכנזים, כל אחד מדליק נרות לבד. לא סומך כאילו על השני. הספרדים לא ככה, הספרדים לא סומכים לבד, סומכים דווקא על הכוח הרבי. תסתכל את הפסקים של עובדיה, על מה זה בנוי? בנוי בהמון תקיעות, המון המון תקיעות. משתדל לקחת את כל הדעות שיש. אצל אשכנזים, בכלל לא, הוא מצטט כל מיני ספרים, אפילו את הספר שלי אני ראי, מצאתי את זה מצוטט. אבל סוכה כהלכתה, הוא גם מצטט אותו. מסתכל בכל דבר, מתחשב בכולם. זה לא מתאים לפסק אשכנזי. הוא לוקח את השח והתא הזו, את הגמרא במגודים ותו לא. את היסודות של ההלכה ולא יותר, ואת ההכרעה הוא לוקח מעצמו. הוא לא כל כך מי שהולך לחפש מה הרבנים אחרים אומרים. אז אולי זה גם יוצא לנו כאן. אם כך, אם אני צודק, אז יש כאן דבר מאוד מעניין. גם החלוקה הזאת יצרה את ההגדרה של המציאות. הספרדים לומדים ברבים. זאת אומרת, עבדות יותר, אז לא כל אחד. זה שווה את פרק בשיעור או משהו בסדר? מה? בשיעור, זה שווה את פרק. לא, אנחנו אשכנזים, כל אחד מדליק לך נר לבד. לומדים ממש. אני רואה בספר של עובדיה, הוא מביא את כל מה שהוא יכול להביא. כולם. הוא לא סומך על עצמו לבד, אלא הוא מתחבר עם כל הדעות ביחד. אצל אשכנזים, כל אחד חושב איך שהוא צריך להבין את זה. גם החזון איש אפילו, שמעתי בשם החזון איש, שאמר, אתה צריך להבין לבד, תיקח את ההלכה ותלמד אותה. איך שתבין אותה, כך אתה צריך לעשות אותה. זה חדש גדול בשבילי לומר את הרעיון הזה של בשם החזון איש. אבל ככה שמעתי, מישהו אמר לי בשם החזון איש, החזון איש אמר, תציין אותה, ואת השורדים לא ככה, הם מחפשים לראות מה כולם אומרים. אז כנראה שזה גם מפצל את הדלקת הנרות. אצלם אין דבר כזה שכל אחד צריך להדליק. גם אצלנו לא חייב כל אחד להדליק, אבל ככה אנחנו עושים, אנחנו לא סומכים על אבא שעושה, אנחנו לבד מדליקים. אז בואו תקרא את השולחן ערוך קצת, נראה את כמה זה יובד לנו לפי מה שאני אמרתי. אני חושב שזה נכון, גם יש דבר מעניין עם הלולבים, לספרדים כל הלולבים כשרים כמעט. לנו יש בעיות, אנחנו מסתכלים על כל לולב עם שפיצים, זה... למה? לולב זה מקשר. אז אצלנו כל הלולבים מקשרים. אצלנו לא, רק... לא כל לולב אנחנו לוקחים אותו לקשר. אנחנו מחפשים לולבים מיוחדים. טוב, בוא תקרא, נראה. כמה נרות מדליקים? בלילה הראשון מדליק
אחד, מכאן ואילך מוסיף והולך אחד בכל לילה, עד שבלילה האחרון יהיו כל שמונה, אפילו אם רבים בני הבית לא ידליקו יותר. לא ידליקו יותר. למה? הם אומרים איזו סתירה בין מהדרין למהדרין למהדרין. הם מעדיפים לעשות מהדרין למהדרין ומבטרים על מהדרין. הגמרא אומרת ככה, בואו ניקח את הגמרא. הגמרא אומרת ככה, מצוות, אנחנו נעדיק נר של חנוכה, לא נר של חנוכה. כי המצווה היא קרה רק נר אחד. מהדרין מדליקים כל אחד ואחד נר. מהדרין למהדרין מדליקים לפי הימים. השאלה כעת אם המהדרין למהדרין סותר את המהדרין, או שזה משלים. אנחנו אומרים, זה לא סותר. כל אחד ידליק כמהדרין ומהדרין. אז יש שני הדברים. גם יהיה מהדרין שכל אחד יהיה לבד. זה הספרדים לדבר כזה. הם אומרים, המהדרין למהדרין סותר, זה כמו התוספות. ולכן הם עושים אחרת. הם מדליקים רק לפי הבית. נר אחד. בואו נראה עכשיו את המשנה ברורה קצת. ד' מכאן ואילך. כמו בפסוק עושים, זאת אומרת, אם ספרדים, זה ברור שהחיוב, לפי השיטה שלהם, חל על הבית. לא, הבית זה כולנו אומרים שזה הבית, אבל מספיק בית. לא, זה לא שמי, זה שמי. הם אמרו ככה, יש פה בעיה, הרמב״ם האמת היא ככה שאני לא יודע מדוע הם מציינים את האשכנזים הרמב״ם, יש עוד שיטה של הרמב״ם. הרמב״ם לומד שמדליקים, הבעל הבית מדליק לפי מספר האנשים, למשל בית שיש שם 8 אנשים, ביום האחרון הוא מדליק 80 נרות. הוא מדליק 80 נרות. הוא מדליק 80 נרות. או זה אחד, אחד. רק אחד תמיד. גם הרמב״ם תמיד זה רק אחד. זה לא פי, אוקיי, זה המהדר. מה? זה מהדר, הרב אומר, אין מספר הנרות קובע, אלא כמה שיותר נרות. וזה יסוד כנראה של הרב שך. הרב שך טוען, מה שחולקים על הרב שך הם לא צודקים. הרב שך טוען, ביום השלישי יש לך שתי נרות, מה הם אומרים? מה אומר שהוא אומר? תדליק נר אחד. כי אם אתה מדליק שניים, זה סתם מבלבל את המוח. אף שח אומר, לא, תדליק שניים, לפחות תדליק שניים. אף פעם שזה לא בדיוק, זה לא מהדרין למהדרין ולא עיקר הדין. למה? כי מה הרמב״ם, כמה שיותר נרות. הרמב״ם, אני חושב שהרב שח הלך בגלל הרמב״ם, כך אני הבנתי את הרב שח, שהרב שח מושפע מהרמב״ם. שהרמב״ם אומר שהוא מדליק 80 נרות, אבא. 80? כן, אם יש 10 בני בית ביום השמיני. זאת אומרת, זה לא חנוכיה לכל אחד. לא, הרמב״ם אומר שתמיד רק אחד, הוא מדליק תמיד. כמו... אז מה אני אומר? זה 80 נרות. אז ברור שכאן לא רואים את הימים. הרמב״ם מחק את העניין של ימים. הרמב״ם למד לא שזה בגלל שזה ימים, אלא כמה יותר אור, כמה יותר חיוב אור. אור. לכן הרב שך טען, וצועקים על הרב שך, מה פתאום, כולם חולקים עליך. לא, הרמב״ם אומר את גמרא. זו הלילה של הרמב״ם. הרמב״ם אומר שהאבא מדליק 80 נרות. אם יש בבית 10 אנשים, ביום השמיני מדליק 80 נרות. אבא מדליק, למה? כי הרמב״ם לומד, אני אסביר גם למה, יש כזה, הרב חיים מסביר טוב את הרמב״ם. הרמב״ם סובר שאין נדר מצווה, השאלה היא כזאת, תשמע, כשאחד הדליק, פתר את הבית. אז אם הדליק שני, זה כבר רק מהדרין, אין נדר בלי חיוב. ברגע שהדליקו בבית, הראשון שהדליק, הוא פתר את הבית. אז בא השני בא, השני בא, מה אנחנו סוברים אשכנזים? אני לא רוצה לצאת על ידך, אז אני חייב לבד. אני עושה את עצמי חייב. הרמב״ם לומד שברגע שהדליקו בבית, הבית נפטר. ברגע שהבית נפטר, הדלקה של השני היא ברכה לבטלה, זה רק ידעו, אין ידעו כזאת. זה שמה. אז אנחנו אומרים, מה אנחנו לומדים, אשכנזים? אנחנו אומרים ככה, בזה שאני לא רוצה לצאת על ידך, אז אני חייב מצד עצמי. הבית לא פתר אותי.
הבית פטר אותי כשאני רוצה להיפטר על ידך, ואם אני לא רוצה להיפטר על ידך, אז הבית לא פותר אותי. מה שהדליק בבית זה לא פותר אותי, אוטומטית. זה דבר רציני שיש. מה? הרבה ברכות. לא, אנחנו סוברים שאם אני רוצה שלא תוציא אותי, לא, אז לא יצאתי, לכאורה. אז ממילא, יש עליי חיוב גמור להדליק. זה לא עידור, זה חיוב. ברגע שאני רוצה להדליק לבד, נפקא מינה גדול יש, אתה יודע מה היא נפקא מינה? אם אני אדלק, אם האבא ידליק ולא רציתי להדליק, עכשיו אני אומר, אוי, אני גם רוצה להדליק. זה לא טוב. ליכול, ליכול. לא. מה? לא. אם אני חשבתי לצאת עם האבא, לא רציתי להדליק לבד. היה לי קשה, לא השגתי מנורה, אמרתי, בסדר, אבא, תדליק אתה. עכשיו מצאתי מנורה, אומר, אבא, אני גם רוצה עכשיו להדליק. אבל כבר אבא ידליק. זה לא יכול. עכשיו אני לא יכול לכאורה. אפשר. לפחות אני יכול לברך. לפי איך שהסברנו קודם, אני לברך כי זה ברכה לידור לבד. וזו שאלה אם אני לידור לבד מברכים. דווקא מן אני אגיד לך איך זה יכול להיות. תראה, תקווה, תראה לך דוגמה. זה לא, אני אגיד לך מה קורה. אדם שהיה לו נר אחד, והדליק וברך. עכשיו, ולא היה לו יותר. פתאום הביאו לו נרות, והוא שם כעת בשביל להשלים את העידור. אז זה לא מברכים. העידור לבד לכאורה לא מברכים. יש לנו תוספות, זו שאלה לא פשוטה לגבי לולב. התוספות רוצה להגיד ככה, כל זמן שאני עוד צריך לנענע את הלולב, עוד לא גמרתי את המצוות, אני יכול לברך. אז גם פה אפשר להגיד ככה, לעידור לבד אפשר לברך. אז השאלה אם אנחנו אומרים דבר כזה או לא. אז אנחנו בהמשך נצטרך ללבן את השאלה הזאת, אם עלינו לבד מברכים. זה יכול לקרות מה שקראמרנו, או שאדם כבר הדליק נר חנוכה ושכח לברך. אז הוא ממשיך, הדליק את הנר הראשון, ונזכר עכשיו אחרי הנר הראשון, הוא יכול לברך על הנר השני, כי הנר השני זה רק עידור. אז פה אני חושב שמפסקו שאפשר לברך, כי זה כאילו המשך אחד של אותו מצווה שעשה קודם. לכן אני אמרתי שזה עידור בפני עצמו, זה בעיה, כמו שהבן, בהתחלה חשב לצאת על ידי אבא, אחר כך הוא רוצה להדליק, עכשיו הוא רוצה לעשות עידור, שאלה אם אפשר לעשות עידור כזה. לכאורה הוא לא יכול לעשות עידור כזה בלי ברכה. יכול לעשות עידור בלי ברכה. עכשיו, אני לא ברור לי מה היא בעצם ההלכה, זו שאלה זה ככה, האם ההלכה עיקר שיהיה נר אחד לכל בית? זה ברור, זה עיקר שיהיה נר אחד לכל בית. אם זה מספיק? זה מספיק. ואיזה, מה בסיס? לעבוד, אני לא רוצה לצאת, אנחנו אשכנזים אומרים, וזה שאני מדליק עוד אחד, אני לא רוצה לצאת. אם זה חל הבית, מה איזה בסיס? לא, כי זה לא מספיק הבית, יש גם חובה פרטית גם על אדם, למשל אם שניים גרים באותו בית שהם לא קשורים אחד לשני, שניהם ששכרו דירה, שניהם בחורים ששכרו דירה, כל אחד צריך להתיק לבד. יש גם חיוב על האדם, לא רק... אז זה לכל משפחה, על המשפחה. על המשפחה כן, אבל עם שני זרים, שני משפחות. זה שאלה היא, זה מעניין, סובי... קידוש, לא, זה לא דומה. זה חל כל אחד, נכון? לא, בכלל לא דומה, זה משהו חדש כאן. לא, כאילו שכל אחד ואחד, נכון? ודאי. גם בדקת נרות חנוכה, פה הוא גם ישכיב על כל אחד, רק הוא יוצא על ידי האבא. או, זה... זה לא פשוט שהוא רק הבית חייב והוא לא חייב. האבא שמדליק בבית פותר את כל הבני בית. אוקיי, זה גם על כל אחד. זה לא בדיוק כל אחד בנפרד, כל אחד חייב להיות נפטר על ידי אבא, על ידי מישהו. אבל אם אבא לא מתכוון בעבור כל בני הבית, אז זה בעיה. אז כל אחד צריך להתבצע. יכול להיות. וזו השאלה. זו השאלה, אני אגיד לך למה. אם הוא לא חשב, אם הוא חשב לא להוציא, אז כן. אם אמר אני לא רוצה בשביל להתרדיק לבד, אז באמת לא יצא לפי האשכנזים.
אני לא, בשביל הספרדים זה שש שלו. אני לא יודע, לפי הספרדים יכול להיות שאנחנו אומרים ככה, ברגע שהאבא הדליק, אפילו לא רוצה להוציא אותו, יכול להיות שזה לא עוזר. לא, זאת השאלה, אז השאלה, זה יוצא, כזה אני הייתי חושב שההלכה של הספרדים יותר קרוב למקור. יכול להיות. ואז, איזה בסיס האשכנזים הרחיבו את ה... הם אומרים ככה, כיוון שיש גם חיוב על העין, אני יכול לנתק את עצמי מאבא. אם אני מחליט לא לצאת ידי אבא, אז אני ניתקתי את עצמי מן האבא. אבל אם הספרדים יוצאו ליותר כנכונים, שזה החיוב של הבית, זה לא ממש חיוב של הבית. אמרתי לך שיש גם חיוב על האדם. לכן אם שני אורחים מתאכסנים בבית אחד, שני זרים, וכל אחד צריך להדליק לבית הנרות. גם לפי הספרדים. במשפחה, אחיו במשפחה. לא, רק משפחה כשאחד מדליק. אבל עם שני זרים, שני משפחות נמצאים במקום אחד, אז כל משפחה צריך להדליק לבית. יש חיוב על האדם גם כן, לא רק על הבית. לא, אני מדבר על משפחה, על היחידה של משפחה. אם זה קל על משפחה, על איזה בסיס אשכנזים מוסיפים ברכות. הם אומרים, אני לא רוצה לצאת עם אבא. אני רוצה להיות עצמאי. מתי אני יוצא ידי חובה שאני נתפלל לאבא? אבל אם אני מחליט לא להיות עם אבא, אז אני חייב בן מכוח עצמי. אני נהיה זר. אני אגיד לך, רב חיים למד שאשכנזים סוברים שהלידו גם מברכים, ככה אני חושב. שמה? שהלידו אפשר לברך. אז יוסף, אפילו אם בהתחלה התכוונתי לצאת על ידי אבא, אני יכול עכשיו להדר. כנראה לפי רב חיים אני יכול להדליק לבד ולברך. אפילו שכבר יצאתי ידי אבא. אבל כשאני למדתי, לא כמו רב חיים, אני למדתי שבזה שאני רוצה להדליק לבד, אני מתנתק מאבא. אחרי שלא התנתקתי מאבא, אני כבר יכול להדליק עכשיו. אני חושב שזה המחלוקת בין רב חיים לבין איך שאני הבנתי את הנושא. רב חיים מבין שהרמב"ם סובר, למה הרמב"ם אומר שכולם צריכים להדליק? כי הרמב"ם סובר שאין הידור בלי מצווה. לכן אבא צריך להדליק את הכל. כי הוא לומד שאי אפשר להיפרד כנראה. כנראה למד שזה לא נפרדים, זה כל אחד. בוא נמשיך. בוא נקרא. אני קורא את המשנה ברורה ד', מכאן ואילך, אם אין ידו משגת רק לנר אחד בכל לילה ולא בביתו, יצא בזה מדינה. משיעור עד השולחן אמור רק למי שידו משגת להיות מהדר מן המעדן כדי להתגיד גמרא. בוא נראה. 8 ו-9, מה כתוב? 8 ו-9, צריך לראות. המילואים, יש שם מילואים. ויהיו הגמרא. פה מספר... מספר 8. ‫לאחר שהדליק נר אחד. ‫102. ‫-102. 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
ירזו וידליק המניין הראוי עם רצונו להיות ולמאדרין, כי מאדרין זה נקרא עם כל הנר הדולקים. הטעם שלו כתב שמאדרין שהוא נר אחד בכל לילה בבני הבית. למה? וגם... רוצה להבין למה הוא לא הביא את זה בכלל. למה הוא מביא רק את המאדרין מהמאדרין? אולי נראה באוויר הלוכה. אני קורא את הביור הלוכי. תחזור רגע לביור הלוכי, שאני יודע על מה... מה הייתה איזה ביור הלוכי? בלילה הראשונה. לראשונה, אוקיי. אמרו לי בגמרא, מצוות חנוכה נר איש וביתו. רוצה לומר, לדי נר אחד לבני בית בכל לילה ולילה. והמהדרין, מדליקים נר לכל אחד ואחד. שים לב, מדליקים נר לכל אחד ואחד. אתה שומע את המילים מה שאני קורא? זה כמו רמב"ם. לא, כן, נר, נר לכל אחד ואחד, לא נר כל אחד ואחד. מה הבנת מה שקרה? שמתי לב. נר לכל אחד ואחד. נר לכל אחד ואחד, הכוונה לכאורה, האבא מדליק לפי האנשים. לא כתוב נר כל אחד ואחד. או, שזה רק נר אחד לכולם. לכולם, לא, נר אחד לא, האבא מדליק לפי... נר לכל אחד ואחד. יש לו חמישה ילדים, אז הוא מדליק חמש נרות. אבא מדליק. כמו רמב"ם, שיטת רמב"ם. לכאורה כמו רמב"ם, זה לשון של הגמרא. נר לכל אחד ואחד. עמדנו מהדרין. יום ראשון מדליק אחד וכמה. הם רוצים עליהם כל לילה, שבלילה האחרון יהיו שמונה. טעם כנגד ימים יוצאים. וזה היום שעומד בה נמנה מהם שיצאו כבר. שידעו כמה גדול הנס. אז למה הוא לא מביא רגע? לא ידליקו יותר, למה? אני קורא את מהביור הלוכה, לא ידליקו יותר בעמוד ב'. האם ישלבו, ראה אתה מפי שרואים בה, הוא רוצה שיראו את הגודל הנס. נושא יקרה. האם ישלבו, אתה מפי זה שרואים בבית ואלה ששלוטים שתי נרות, ירגישו בתוספת הנס. אבל הדעה השנייה שמדליקים בלילה ראשון נערך לכל אחד בני הבית, אז אם הדליקו שניים לכל אחד, אין כאן הכרה לתוספת הנס, כי אמרו שיש הרבה בני בית ולכל אחד ואחד, אין שם רק אחד. למרות דורגים מקום אחד לעץ הזה, ככה רוצה להסביר, שלמה ספרדים מקפידים לא להדליק, כדי שיהיה ניכר שזה תוספת הנס. אליהם אכפת לתוספת הנס. אבל אנחנו, מה אנחנו עושים? אנחנו מפרידים את המנורות אחד מהשני, ואנחנו אומרים, זה לא מפריע. זה לא מפריע. אולי זה כל סיפור. מה? אולי זה כל סיפור של הספרדים שהם רוצים להגיש את ה... כן, הספרדים טוענים רוצים להרגיש את המהדרין ומהדרין. אנחנו אומרים להם, זה לא מפריע. אנחנו כן עושים את זה, איך אנחנו עושים? אנחנו מפרידים את המנורה, כל אחד יש לו מנורה לבד וזה בולט. כל אחד יש לו מנורה לבד, אז לכן אפשר... אז גם רואים את המהדרין ומהדרין, כי במנורה, כל מנורה מנורה יש לה את הנרות של אותו יום. אבל אמרתם חבר'ה, חיים מבריסק אומר שהם הולכים בשיטת הרמב״ם, שברגע שהדליקו הראשון את המנורה, אז השני זה כבר מהדרין. אין עידו בלי חיוב. לכן האבא, כמו שהרמב״ם אומר, שהרמב״ם אומר, אם עשרה בני הבית, אז ביום האחרון הוא מדליק 80 נרות. הוא מדליק 80 נרות. כי הרמב״ם לומד שאין עידו בלי מצווה, ואי אפשר להיפרד, כנראה הם לומדים שאי אפשר להיפרד. ברגע שאחד הדליק בבית, אז הוא פתר את כל בני הבית. זה מעניין, אפילו במקום אחר. מה? אפילו בן בית... זה מה שאנחנו טוענים, אנחנו טוענים שזה לא נכון, כי אפשר להפריד את זה. אצלנו זה... מי שבישיבה, בבין יש בישיבה, הוא גם יוצא דרך האבא, נכון? זה חידושים גדולים מאוד. לא.
כן, אנחנו יש הבדל בין אשכנזים וספרדים גם בזה. אשכנזים אומרים לא. הבחור ישיבה הוא נקרא שהוא גר בישיבה, לא גר בבית. הם אומרים אפילו חייל בצבא, שזה כבר פלא גדול אצלי, חייל בצבא בוודאי לא שייך לזה. חייל בצבא הוא, הצבא אחראי על הפרנסה שלו, על הבריאות שלו, על ה... הם אומרים כיוון שהוא תמיד בא הביתה, הוא מרגיש שזה הבית שלו, הוא תמיד... אז זה נקרא עדיין שהוא נקרא על שולחן אבי, שהוא קשור לבית. זה חידוש של הרבנים הספרדים. זה נגד ההיגיון שלנו, אשכנזים לא רואים את זה ככה בכלל. אז פה יש דברים מעניינים. עכשיו, נראה. הרי בתחום, למה הוא לא כתב אפילו את עיקר הדין? לא יודע למה, אם הוא לא כתב את עיקר הדין, אני יודע להסביר. למה שולחן ערוך לא הביא בכלל את עיקר הדין? השאלה מאוד חשובה, אין לי להסביר אותה. נראה מספר 10, בעיירה מספר 10. אם הדליק בטעות בלילה הראשון שתי נרות, אחר הוא קלקל. במילואים? במילואים 10. אם הדליק בלילה הראשון שני נרות. אתה בחור מה שלמה, שיצא ידי חובתו. כן, אני אומר כך, כמו שבשבת אתה אומר שני נרות בגלל זכור ושמור, מותר להוסיף, זה לא מגרה את השמור זכור, גם פה, טעם נוסף שיצא ידי חובתו. ברגע שהדליק את הנרות של הלילה, מה אכפת לי שהדליק עוד נר? זה רעיון יפה מה שאומר, הרב שאומר ככה, הנר השני שהוא הדליק זה לא יותר גרוע ממה שכיבה את הנר הראשון. אבל זה לא פשוט, אני אגיד לכן הסברה יפה, אבל היא לא מספיקה. שמעתם את הסברה שלך? שרח לי מה קרה, מה קרה שתי נרות? הדליק נר, יצא ידי חובה, עכשיו הוסיף עוד נר, בשביל זה לא טוב? אפילו אם חיבה את זה, זה לא נכון. אם הוא חיבה במזיד, אנחנו רואים שהוא חייב להדליק מחדש. אז אם תגיד שזה נקרא שהוא חיבה את הנר, אז הוא צריך להדליק, אם היה במזיד, הרבנים שמדבר רק אם היה בשוגג. אז בשוגג הוא צודק, כשאנחנו אומרים ככה, שאם אדם חיבה את המנורה בטעות, לא צריך להדליק עוד הפעם. כשמוסיף, עכשיו, למה אנחנו לא עושים את המהדרין? כשמוסיף עוד נרות ומוסיפים עניין היום, לא, זה מדבר משתבורי. נגד הרב שך. אנחנו צריכים לראות את העניין בפנים. וואה. חידושים גדולים מאוד יש כאן בעיירות. לא כל כך מובן לי הכל החידושים. בוא נראה בפנים. אחד בכל לילה אמרנו ככה, אם יש לו 9 נרות, מה עושים? יש לו רק 9 נרות. ידליק בליל השני 2 נרות. אם יש לו 10 נרות, אף על פי כן להדליק רק בליל שני 2, בליל שלישי להדליק 2 רק אחת. יש לו 2 נרות בסך הכל. יש לו 9 נרות, אין לו יותר נרות. אז הוא אומר ככה, אז בלילה שני הוא יכול להגיד 2 נרות, אז יישאר לו 6 בשביל 6 הימים הנותרים. יש לו עכשיו 10 נרות, אף על פי כן להדליק רק בלילה שני 2, נשאר לו, אין לו 3, יש 2, בלילה שלישי להדליק 2 רק 1. למה? כדי
כי לא לקלקל. ברגע שידיק שתיים בלילה שני שתיים, הוא מבלבל. הוא מבלבל את הציבור. כנראה זה מה שאכפת להם, הוא מבלבל. פתאום רואים שתיים במקום שלוש, אז חושבים שהיום זה רק שתיים. כנראה בגלל הבלבול שזה יוצר. בוא נראה מה שהרב שך אומר לא ככה. אמרתי לכם, הרב שך מושפע מהרמב״ם לדעתי. הרמב״ם אומר שרק האבא מדליק. והרמב״ם אומר ככה, שאם יש 10 בני בית, ביום האחרון מדליקים 80 נרות, ודאי ששם איבדנו את המספר הימים. הרמב״ם לא מתחשב בזה שצריכים לראות את הנס שהולך וגדל, אלא ככל שמרבים בנרות, לפי הרמב״ם זה טוב. לכן אני חושב שזה הסברה של הרב שך מתאימה רק עם הרמב״ם. פה הם טוענים כך, תראו מה שכתוב פה ב-11. טעם הדבר, שמוסיף עוד נרות ואינו מוסיף כמי היום, הוא מגרע וממעט בנס של לילה הזה. והבצלאל טוען, אין עניין להדליק, למה? כיוון שלא מדליק מספר הימים ולא מקיים את ההידור. וחלק כתב ברוך השולחן, החלק כתב בצלאל, שנתר בו בגמרא שמוסיף עוד נרות שמעלים בקודש ומרידים, אז פה גם צריך להדליק שתיים, כדי שלא יהיה מוריד בקודש. ולטעם זה אין לחוש לכך שלא ניכר בהדלקת איזה יום, כי שלא יהיה מורידים. כמובן בגלל הגר"א, שכן לדעת הרמב״ם ואריך, שכן ברור, הרמב״ם ברור, מה שאמרתי לכם, שמדליקים 80 נרות. הרמב״ם לא מעניין אותו בכלל לראות את המספר הימים. האם באבן עזרי, הוא לא מדבר יותר. מי שהדליק בלילה שלישי שתי נרות, מפני שהסיבור של לילה שתיים, כתב פשוט כרב סעיפר, שאם הנרות עדיין דורקים, חייבו להשלים ולהדליק מהנרות בלילה זה. ואם הם קבעו, חייב לעזור להדליק מניין הרועי ולברך, רואים ממנו שלברך עליהם מעט ומברכים. אלא אם כן דעתו גם אשר הנרות של זה לא מברך. מה פתאום? לכן החיון הוא כתב, שיצא ידי חובה, מה שהוא לא עשה, ישלים את המניין שהחסיר, וישלים את המניין שהחסיר, ולא ברכה. מי שהדליק בלילה שני נר אחד, לא הבנתי מה הם רוצים, ואז הוא יצא, למה פתאום מחייבים אותו יותר? הוא לא רוצה, הוא לא חייב, זה רק מהדרין. אז אפשר להגיד ככה, בגלל זה אולי מדין נדר, כיוון שהוא קיבל על עצמו להיות מהדרין, כל שנה מדליק מהדרין, והוא לא אמר בלי נדר, אני חושב אולי זה הפשט, כי הוא לא אמר בלי נדר. הוא הדליק כל שנה כמהדרין, אז הוא חייב כמהדרין. זה ככה אני רוצה להסביר פה את מה שכתוב פה, שימו למה שאני רוצה לומר. לא אמרתי לה, אבל תגיד לה שזה מתברר בחוץ. כן. אני סבור שזה הפשט אולי. עוד פעם, מי שהדליק בלילה שני שני נרות, אז אם הנרות דולקים, חייב להשלים. נכבהו, חייב לחזור להדליק עם יד הרועי, זאת אומרת הוא לא הדליק כמהדרין מן המהדרין. זאת אומרת, ככה אני הבנתי ממנו, שהוא רואה בזה כמו, הוא רואה בזה כמו נדר, שחייבים להדליק מן המהדרין. ולכן צריך לברך? לכן, וזה לשיטת, הוא סובר, כן, הוא סובר שבשביל המהדרין, המהדרין גם חייב לברך. זה דיברנו קודם, שלא היית כאן, אם על מהדרין לבד מברכים או לא. אנחנו נזכרנו את הרב חיים על ה... הרמב״ם. הרמב״ם אומר שרק האבא מברך ומדליק. הרמב״ם אומר שאפילו אם יש הרבה אנשים בבית, אז האבא מדליק את כל הנרות. האבא מדליק את כל הנרות. זה לא השיטה האשכנזית, זה שיטה שלישית. זה קצת בעיה, הם מציינים שהשיטה שלנו זה רמב״ם. זה לא נכון. זה בסברה של הרמב״ם, שלפי אנשי הבית וגם למעלה. זה כל הדבר היחידי שאנחנו אומרים כרמב״ם, שצריך את שניהם. שזה לא סותר אחד את השני, אלא שצריך לקיים את שניהם. זה מה שאנחנו הולכים בשיטת הרמב״ם, אבל לא לגמרי. הרמב״ם למד שרק אחד מדליק, כי על הידור לא מברכים ואין הידור בלי מעיקר הדין. לכן האבא שעושה את עיקר הדין, אז הוא מוסיף את כל ההידורים. כן, נכון.
תראה מישהו בדלת, התפתח, יש בה מקרר, שעודם... אבל אנחנו עוסקים עם ערבים, הם גויים, לא יהיו יהודים. אז תבואי גם את זה, בסדר? שומע, אני צריך להציג את הנושא שלפני הציבור שאחרים, כי אני עדיין לא הבנתי כמה חשיבות של הדבר, אני אשאל אותם אם הם יותר מילים, אני אנסה לקשר אותם איתך בשבוע הבא שאנחנו נפגש, אני אנסה לדבר על זה, כן בבקשה. אז מה, אתה רוצה לתרגם את התורה לערבית מחדש? אבל זה פירוש, זה לא תרגום. טוב, אני מקווה שאני אספור את המספר שלך, אני אשתדל לרשום לעצמי את המספר שלך. אני אדבר איתם, אשאל אותם, זה... אני נמצא, מיום רביעי הבא אנחנו נפגשים. אם בצהריים באחד וחצי אנחנו נפגשים בשתיים. אם תקשר לי בשתיים אולי זה יעזור. כל טוב. כל טוב. מעניין מאוד הנושאים האלה כאן, זה עמוק מאוד. העיקר מה שמעניין אותי כאן, ההבדל בין אשכנזים לספרדים כל הזמן. מה שאני לא הבנתי פה במשנה ברורה, אם יש לו 10 נרות, מה יעשה? אז הוא מדליק. ביום הראשון אחד נשאר לו 9. שייטה. ביום השני, 2 נשאר לו 7. 7. אז הוא אומר, אין מה לעשות. ונשאר לו עוד כמה ימים, עוד 6 שישה ימים. נשארו לו עוד 6 ימים, אז הוא אומר, נר אחד יישאר בבית, לא ידליק אותו. ידליק נר ליום ולא יותר. אבל יישאר לו נר. יישאר לו נר אחד. אז למה שלא ביום השלישי? ביום שלישי אין מה לעשות, זה רק 2. ביום שלישי, אם הוא ירצה להדליק, יש לו רק 2 להדליק. לכן הוא לא מדליק. הוא אומר שלא. וכשיש לו 9... אם יש 9, אז הוא מדליק ביום ראשון אחד, ביום השני 2, ונשאר לו 6. לכל יום יש 1, זה בסדר. ואם יש לו 10, אז הוא אומר, 1 נשאר מיותר. אנחנו עוד נצטרך לנוס את כל הדברים האלה.